אני רוצה לספר משהו מבוגרים. יש ילדים שמאוד עניים, אבל עדיין תתנהגו יפה. אחים גדולים, אחים קטנים. אל תפריזו לאחרים, לילדים שלכם, לאחים שלכם, אם זה גדול, אפילו בתיכון. לא לעשות את זה, זה דברים אחרים בעולם. מקווה שתקשיבו, כי יש אחים קטנים, אחיות קטנות, וכמובן אחים מעצבנים שגדולים או אחים קטנים מעצבנים, כמובן. אבל אל תאשימו אותם במה שאתם עשיתם, או שתגידו להם שהם לא ישינו עליכם. זה הדבר הטוב. אפילו בבית ספר עם ילד חבר שלכם, אתם חייבים להתוודות מול בית הספר.